מודבק לי הכינוי הזה. בהתחלה קראו לי סעידה. אז את אומרת עדיף דנה אינטרנשיונל? עדיף דנה אינטרנשיונל. למרות שעכשיו את מאוד מצליחה במצרים, אני שומעת. נכון. קוראים בעיתונים ככה, אפס. כן, קיבלנו את הידיעה בדיוק כמו כל המדינה. בעיתון. ביום בהיר פתחתי את העיתון, קיבלתי את זה בהפתעה, התקשרתי לידיעות אחרונות לוודא שאין פה איזשהו סקופ מפוברק. באמת, ככה התפשטתי, חשבת שכותבים עלייך סתם שאת מצליחה במצרים? חשבתי, כי אמרתי, אני אזמרת ושאני לא יודע כלום, זה קצת נראה לי מוזר. והם סיפרו לי שהידיעה שכבה 3 ימים על המדף, והם קיבלו בסוף אישור מסוכנות ידיעות צרפתית EPF. באמת. ויש דבר של מה בכך. הבנתי. אז זה אומר שבמצרים כולם רוצים לקנות אותך, אבל אסור כי את משחיתה את הנוער? אז זהו, לא חושבת שכל כך משחיתה את הנוער. אבל במצרים חושבים ככה. במצרים חושבים ככה, אני חושבת שכל מה שקשור ל... האמת, תסתכלי לך את לבושה, את משחיתה את הנוער. למה? את יודעת, צריך לומר. חולצה, מכנסיים, ג'ינס. עכשיו, את פה בשביל להביע את דעתך. נכון. ויחד איתך יש 5 אנשים שהיו איתנו גם בשבוע שעבר. בואי נגיד לך בדיוק מי הם. יש את אושרית מנס ציונה, אלן אושרית. אלן, אבל קוראים לי אושרת. אושרת, נכון. לא, כי כולם פה מתעקשים לקרוא לך אושרית, אז זה כנראה כבר אבוד. עדי מחיפה? היי דר. היי דר. רולי מתל אביב? שלום. מה שלומך, רולי? לא רע. לא רע. עמית מקיבוץ רוחמה? שלום. שלום. מה נשמע? מה נשמע? 10. וניסי מנתניה. היי. היי. עכשיו הם כולם יחד איתך רואים לתוכנית ומביאים את דעתם. אז מה דעתך עד עכשיו? עד עכשיו אין הרבה מה להביע דעה, ועד עכשיו הכל דופק כמו שצריך, אבל יש לי יד חופשית, אני מקווה. יש לך יד למעלה מחופשית אפילו, הייתי אומרת. טוב, עכשיו אני אתעסק בענייני מזון. מה את הכי אוהבת לאכול בחורף? מה הכי נראה לך ענייני חורף? ענייני חורף? המטבח האיטלקי. האיטלקי, הבנתי. טוב, אז אני אגיד לך, אנחנו החלטנו להתעסק בעניין הזה היום בהרחבה, לכן באופן חד פעמי חילקנו את המטבח ל3 חלקים שונים, ובחלק הראשון אנחנו מתעסקים במרק. למעשה, מיכל ועוד אנשים במטבח, בבקשה. עוד אישה אחת, היא לא דווקא איטלקית. מה שלומך, אופירה יוספי? אני שוודית. שוודית. מה שלומך? לאדם. אז אופירה יוספי, למי שלא זוכר, אחות של רבית יוספי בקדם אירוויזיונים, לרקוד ולשמוח. איך זה הלך? לשמוח ולרקוד. לשמוח ולרקוד. אוקיי, אז מה, איפה נעלמת מאז? מאז התחתנתי עם בעלי, שהיה חברי לחיים הרבה זמן, גילי, וילדתי בת. באמת? מקסימה, רוני. רוני? ובת כמה היא כבר? היא היום בת 10.5 חודשים. 10.5 חודשים, ותקליט יצא בקרוב? עכשיו לא, אני עכשיו חובה את גדילתה של ביתי. רוני. כן. ואת לא תבשלי לנו אוכל איטלקי, כי היא מרק... תימני. איזה מין? מין נעוף. מין מרק עוף תימני? כן. זה מריח של אימא. זה מריח מעולה. תודה, תודה. את המתכון אפשר למצוא במתכונפון, כמובן. אז מה מיוחד במרק? מה מיוחד במרקים התימניים של החורף? מרק זה בכלל טוב בחורף, כמובן. נורא פשוטים, נורא פשוטים וטעימים. אין משהו מיוחד, זאת אומרת. אני, זה כל יום שישי אצלנו בבית, לא מוותרת על זה כבר הרבה זמן. את אוהבת חורף? לא כל כך. מה זאת אומרת? אם חם לי אני אוהבת אותו, אבל אם קר לי אני לא אוהבת חורף. לא, אבל כאילו יש אנשים שאומרים שהעולם מתחלק לשני סוגים, לאנשים שאוהבים קיץ ולאנשים שאוהבים חורף. לא, אני אוהבת קיץ, אפשר להגיד שאני אוהבת קיץ מאוד. ומה בכל זאת עושה לך בחורף את, את יודעת, את הרגעים הכיפים האלה? אח בבית. אז גם העצים, כן. גם לי יש אח. אז מרק זה סוג של תנור בחורף, וגם אח זה בוודאי תנור, אבל כשמדברים על חורף, מי אם לא? דני רופ, הוא האיש שמדבר על חורף, נכון? מירב ואלונה. כן? מה? מיכל? כן. חכה, אנחנו תכף קוראות לך, בסדר, אורן? אוקיי. תפסו אותנו על חם. כן. חם. מה נעשה עכשיו? כלום. יש לנו אח, בגלל זה חם. בגלל זה חם, לא חם. את אוהבת קיץ או חורף? אני מתה על הקיץ. גם אני. ואתה? קיץ. קיץ, באמת? אביב. אבל את יודעת שמחרימים אצל החזאים אני מוחרם עכשיו, כי רוב החזאים אוהבים חורף. באמת? כן, אני פשוט... למה החזאים אוהבים חורף? זה העבודה שלהם. באמת? את רוצה שחזאי ישתה בקיץ? דני רוב, חזאי, מה העניינים? בסדר. חזאי גם חזאי, בין השאר. גם, כן. האמת. ואתה אוהב קיץ? אוהב, כן, קיץ ואביב, ושהם ימים כמו היום, כמו שיהיו מחר. נכון, זה יום מצוין. באופן אישי אתה אוהב קיץ בתור, בעבודתך אתה אוהב חורף. ברור, מה יש לעשות בקיץ? אני נראה לי שמצינו את הדיון הזה, לא ידעתי. אז מה עם החורף? מה יהיה בחורף הזה? בהחלט. זאת שאלה מורכבת. תראה, אני לא יכול להגיד מה יהיה בחורף, למרות שב... כי אי אפשר לדעת מה יהיה עונה שלמה. בקושי יודעים מה יהיה עוד יומיים שלושה. מה יהיה עוד יומיים שלושה? אני חושב שיהיה יפה. עדיין ימשיך מצוין. זאת אומרת, ככה, כמו היום, ובחרתם יום אדיר לעשות תוכנית בחורף. נכון, נכון. זה היה מצגם לדעתנו, כן. אבל יש תחזית עונתית של השירות המטאורולוגי שאומרת שחודשים דצמבר, ינואר ופברואר יהיו ממוצעים,
אבל בינתיים נובמבר היה מאוד גשום, כמו שהרגשנו. באופן יוצא דופן גשום? באופן יוצא דופן נדיר לגמרי. ולכן אנחנו כבר קרובים לממוצע השנתי. אנחנו ישועים ומדברים על מזג האוויר. אז זה אומר שהממוצע השנתי הזה יישאר ככה, ומעכשיו יהיה לנו קיץ. לא בדיוק. יש גם אמרה שאומרת שאם אוקטובר הוא חם ויבש, ואוקטובר היה חם ויבש, ונובמבר הוא גשום מאוד והוא היה, אז דצמבר הוא ככה. מה זה ככה? מה שיש עכשיו, כזה, עוד מעט יהיה פה את אורן, את אורן זה לא משעשע ככה, זה תכף, זה רמז. תכף נראה, בסדר, אוקיי. אבל אז ינואר הוא ככה. מה זה ככה? ככה זה להאמין ברקים, גשם, שלג וזה. זה לא תכף, זה כאלה, זה לפעמים עובד. אז צפו לנו ינואר קשה. שאנחנו היינו בטורקיה, ושם היה המון שלג והיה מאוד מאוד קר. זה בהמשך כמובן. אז למה זה ככה? למה מה ככה? למה מזג אוויר ככה? כן. למה עכשיו ככה? כן, מה זה קורה? את רוצה מקצועי או... כן, חורף, אמרת שהחורף הזה הוא נדיר. כן, אבל לפעמים יש מערכות גם בחורף שעושות, שנוצר מצב שהגשם לא יכול להגיע אלינו. זה נקרא רמה ברומטרית. אהה, ומה זה שקע ברומטרי? הרבה יותר אומרים שקע. שקע ברומטרי, כי שקע זה... שקע עושה את הגשם. אהה, שקע. שיש גשם יש שקע, ושיש שקע יש גשם. אבל עכשיו יש רמה. אז מה גרם לשנה הזאת להיות יוצא דופן? זו שאלה. עזוב, מה שאלתי, סליחי לי, אלונה. מדעית מדי. שאני אשאל אותו משהו אחר. אני יסודית. אני רוצה לדעת, אתה בעצם איש טלוויזיה, וכבר היו לך תוכניות שהן לא במזג אוויר, לא קשורות בכלל, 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 ובכל זאת בחרת לחזור למזג אוויר. דרך אגב, מה יהיה בתוכנית מזג אוויר החדשה שלך? זה עדיין בתכנון, זה יהיה כנראה בחברת החדשות. לא יודעים בדיוק עוד תאריך יעד, רוצה להיות בקרוב. כמו שבשבת, רק יותר טוב. יותר משוכלל, כל מיני אלימציות. כן, אני יכול לצאת למכשיר שישמש אותנו בזה, תראי. אה, בבקשה, כן. וואו, יש לכם שולחנות ספחה חדשים עליהם. משהו. זה מה שאתה אומר, אני שמה לב. זה מכשיר פלא. כן. שדרך אגב... מאיפה אתם מסתכלים עליהם? תכף תשמעו מה הוא עושה, אני אשים אותו קרוב למיקרופון, כי הוא מדבר. אז אני אשים אותו קרוב למיקרופון שלי, אם לא חושב לך. שלך? בסדר, בסדר. מה שאת רוצה, הפוך. אני אלחץ. will be getting worse? כן, עכשיו מה קורה לו? אני כבר אומר שזה... באמת? עכשיו אני רוצה לספר לכם שבשיר... איך עובדים בשירות המטאורולוגי, זה 20 חזאים סביב המכשיר הזה. באמת? הם לוחצים וככה הם יודעים מה יהיה מחר. אוי ואבוי, איך אתה עכשיו הרסת את יחסיך עם הרע. בצחוק, ואיפה המצלבה, אני חייב, זה סתם. לססון ולכולם, בבקשה. לא, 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 אני מצטער, זה לא נכון. זה מה שזה כן עושה, בואו תשמעו זה כן עושה. זה פשוט, זה מכשיר פשוט, שקונים אותו בחנויות למתנות, זה לא איזה, יש בפנים ברומטר, מד לחץ. מד לחץ. הלחץ האטמוספרי, למשל שקע זה לחץ נמוך מביא גשם, רמה זה לחץ גבוה. מה קורה בפנים? כשהלחץ יורד, הוא יודע שהולך לבוא גשם, אז הוא אומר getting worse or rainy. כשהלחץ עולה, הוא אומר sunny. עכשיו, כל היום הוא אמר sunny, דרך אגב. אבל בגלל שטלטלנו אותו מרמת השרון לפה, אז הוא קצת השתבש. דרך אגב, נועם אבירם, תדעת מזה, רץ וקנה אחד, וכבר יומיים זה אומר לו rainy, אני מקבל טלפון ממנו. למה שלחנו אותי לקנות את זה? זה אומר rainy, וזה sunny. זה נותן תחזית 8 שעות עד 10 שעות קדימה, וזה מאוד מומלץ. אז האם זה שאתה הולך לעשות תוכנית טלוויזיה על מזג אוויר למרות הכל, זה אומר שאתה משוגע למזג אוויר? זהו, אתה אני לא משוגע למזג אוויר, אבל עיקר העבודה של אנשים שמתעסקים במזג אוויר זה בחורף, למרות שגם בקיץ יש מה לעשות. וזה נורא כיף לקחת משהו ולהתחיל את זה מההתחלה, מאפס, לבנות מחלקה קטנה ולקנות את הציוד, וזה יהיה דלת ממד עם כל מיני דברים שאנשים יישארו בכיסא ויהיו עמומים כאלה. ככה. וזה יהיה בשידור חי בתוך החדשות. אבל יש אנשים שהמזג אוויר עושה להם את זה בלי שום אנימציות. בלי שום דבר. מספיק טיפת גשם כדי שהם יקבלו ויברציה ודופק של 140. ויש יותר מאחד כזה בארץ. במקרה יש עמנו אחד כזה. נכון. שבמקרה אתה מכיר אותו גם כי הייתם ביחד איפה? בצבא במטאורולוגית? כן, הוא בא קצת אחריי, אבל... אורן פז. הרגשה נהדרת, הרגשה טובה, דופק מהיר, כמעט וריצה מחלון לחלון. מה זאת אומרת, אתה רץ מחלון לחלון לראות את הגשם? כן. ובחרו את הגשם החוצה? יוצא גם החוצה, יוצא אפילו יחף לפעמים החוצה. לא נרטב וחוטף דלת רעות? לא, לא נרטב. גם אם נרטבים, זה רק מים, זה לא נורא. אתה שומע גשם, אתה עוזב הכל ורץ? אני שומע גשם, אז זה קצת לפעמים קשה להתרגל. אז למה אתה חי במדינה שיש בה כל כך מעט חורף? זה לא מעט חורף. אני חושב שקרוב ל-500 או 600 מילימטר בשנה בתל אביב, זה אקלים די ממוצע ודי נורמלי. חבל שהקיץ הוא מאוד יבש בסך הכל. את צריכה לראות אותו בקיץ. מה הוא עושה בקיץ? בקיץ מסתכלים
גשם על ערוצים אחרים בכבלים. תגיד לי, במה אתה עושה כשיורד גשם, אני מבינה? כשיורד גשם, אז אני מאוד מתלהב. אני נוהג לתעד גם מזג אוויר בעזרת קלטות. מה זאת אומרת? אני מקליט, אני לוקח את הרדיו ואני שם את הרדיו בחלון, כשהוא הפוך כלפי מעלה. ומקליט גם רעמים, גם ברקים וגם ברק. עכשיו רגע, מירב, איך מקליטים ברק? הרי ברק זה שעושה את האור, לא עושה רעש. אבל הוא מקליט הרעש של הברק. איך? טוב, כי זה נשמע. יש... זה ככה עושה ברדיו מין... אה, בעצם מבית הקלטות. רגע, בואו נאזין. יש לנו 87 איזה. שנייה, רגע, אנחנו רוצים להאזין עכשיו לברק. לא, ברק אין, זה יהיה רעם וברד כבד. קודם. זה עושה טוב, אני מסוגל פשוט לרקוד ולקום, וזה נהדר. אני תעצור בעצמך, אורן. רקוד את ריקוד הגשם. לא בגללנו, כן? תגיד לי, אז מה אתה עושה? בקיץ אתה יושב ושומע את הקלטות האלה ומתגעגע? בקיץ שומעים ומעבירים חוויות על החורף, וזה, מעבירים בצער, מסכמים את החורף איך שהוא היה. בכלל, החורף פה יש לו איזושהי דינמיקה של האטמוספירה, דינמיקה שמבוטאת על גבי העננים, ההיווצרות של העננים, הטבע, לחיות את הטבע, להרגיש את הזרמים העולים והיורדים בטבע. ההורים שלו קנו דירה עם חלון לכיוון מערב, כדי שאורן יוכל לראות את העננים, הרי בעננים באים ממערב במיוחד, שיוכל להסתכל ולראות את הסופות שיורדים ממערב. אז ההורים שלך משתפים פעולה. גם, משתפים. ואתה מכיר עוד אנשים שאוהבים איזה גביר כמוך? יש מספר אנשים בארץ. אתם בקשר? אנחנו בקשר, כמובן, הרבה בקשר. כמובן, בעיקר בימי סערה. אני נוהג גם להקליט רעמים. אני נדמה לי שיש לנו עוד הקלטה של משהו חזק. כן, יש לנו רעם אדיר שהוקלט לפני כמה שנים. איך אמרת רעם בכיר? לא, זה רעם אולי הכי חזק שהקלטתי אי פעם. וואו, בואו נשמע. מה זה יוז הזה? זו צעק שם מריח. זה רעם אדיר פשוט, זה פשוט אדיר. הוא מתגלגל. עכשיו נשמע גם את הצפצפות של המכוניות. מההדף שזה עשה. באותו רגע אני נהיה נורא מאושר, זה פשוט אנרגיה עצומה בשבילי לחוות את הטבע. ממתי זה? מגיל 4 או מגיל 5, אני פשוט לא זוכר את זה. ואני מכיר עוד 60 כמוהו, מגיל 4, הם ילדים קטנים וכבר... זה לא משהו, זה משהו מוגל. אתה מעניין אותך גם, אתה מתעניין גם בתחזית מה זה גביר? אני גם מקליט שבשבת, בזמנו יש לי תיעוד של 9 שעות בווידאו מהחורף מלפני 3 שנים. והתמונות לוויין האלה של השקעים וזה, זה גם מרגש אותך? כן, ככל שיש יותר עננים, ככל שיש יותר שקעים או שקע מתקרב לאזור שלנו, אז אני, מה שנקרא, נמצא במצב אחר. אני ועוד החובבי מטאורולוגיה אחרים. הוא אהב, אתם עושים מסיבות כזה במקום... כמו מסיבות הרפדים? אבל במקום נניח שתייה וזה, אתם שמים רעמים ברקע. לא רעמים, אבל מתחילים לעשות טלפונים ולהעביר חוויות. ובלילה שאמורה להיכנס חזית קרה, אף אחד מאיתנו לא הולך לישון, כולם עומדים בחלון ומצפים לגשם. מה אתה אומר? אולי תפוך את זה למקצוע. אולי. למה לא באמת? כי הבנתי שמהעבודה האחרונה פיתרו אותך בגלל שהתרגשת מהגשם יותר מדי. יכול להיות. שהתחלת לרוץ בין החלונות במשרד. יכול להיות. זהו. אוקיי. נגש מאוד מהגשם. אז תודה רבה לך, אורן, שבאת. באמת, תודה רבה. תודה רבה, דני. אני מחלת לך חורף סוער. אתה חושב שהתוכנית הזאת תצא בחורף הזה? אני מאוד מקווה. אנחנו עובדים על זה מאוד קשה ומאוד ברצינות. בסדר גמור. דנה, מה את אומרת על זה? איך את עם החורף? אני רוצה להגיד כמה דברים. אני לא זוכרת שעברה אחת הבנות שהעולם מתחלק לאנשים שאוהבים קיץ וחורף. כן. אני רואה את עצמי כחלק שלישי שלא הזכרת אותו. אני אוהבת את הסתיו, את האביב, אני אוהבת עונות מעבר. אבל בואי נודה על האמת, פה אין ממש עונות מעבר. יש, יש. האוויר הכי טוב זה בעונות המעבר. הבנתי, אוקיי. וכל הקטע הזה של מזג האוויר קצת... אבל זה לא גורם לך לתופעות כמו של אורן, אני מתארת לעצמי. לא, לא, זה קצת שעמם אותי כל הקטע של מזג האוויר. אבל אורן היה מעניין, אני מקווה. אורן היה קצת מעניין, אבל עדיף לו לשמוע מוזיקה. איזה מוזיקה את ממליצה לו לשמוע לאורן? שלי. שלך. אוקיי. אז אני מצטערת שהיה קצת משם עם המזג אוויר. אני מקווה, עכשיו תראי, אופירה, צריך לראות מה התקדם עם המרק שלה. כן, המרק יותר מעניין. כן? איזה ריח יש פה. זה יותר טעים. מה, הוא כבר מוכן, אופירה? אוטוטו, אוטוטו. כמה זמן? צריך רק לבדוק שהתפוחי האדמה נהיו רכות, ואז... רכים. רכים. סליחה. תפוחי אדמה זה בנים. בנים, אוקיי. נהיים רכים. זה כבר מצוין, שזה טעם מעולה. ואיך אוכלים את זה ככה? אני הבאתי פיתות שנקראות האזון. אוי, איפה? וחלבה, וסחור. זה לאלה שעשו דיאטה. תשמעי, לפני שמירב תתנפל פה על כל המרק, אני מציעה... אני לא מתנפל!
אני לא סומכת עלייך. אף פעם אני לא מתנפלת, נכון? נכון, נכון. אז אני נחשף אותו מרק, ניתן לו להתבשל עוד קצת, ו... ביי ביי. אנחנו ביקשנו ממך שתשאירי את גשם ביתו. השיר הנפלא בביצוע המקורי של רותי נבון. אני אשתדל מאוד. ואני שמעתי אותך, בואי נתחיל ללכת לכיוון צליל, שילווה אותך, ואני שמעתי את זה בחזרה שעשיתם לפני השידור, וזה פשוט מקסים, ולא יכולנו לבקש ביצוע יותר יפה. תודה. אני מקווה שאני לא... שזה יצא הכל בסדר וטוב. זה יצא מעולה. ויש לך פה את המיקרופון? אוקיי. וצליל קר לך? כן. אז תתחמם עכשיו. גם לי. בבקשה. גשם ביתו כמה עצב ביתו הכל עצר הכל עמד רק הגשם בא לו בזמן לא לא אכפת שבלילות שם קר מאוד שבחולות שאין על מי להתרפק כשבחוץ הגשם דופק תן מחומך ותן מאוחר תן לשדות הגשם ברכה תן לי ביתך ביד רחבה ותן לנו זמן לאהבה גשם ביתו ואומרים שככה טוב על בגד קיץ ודר ישן ובכיס מכתב מאי שם גשם מתוק גשם נשק אותו בשמי גשם לטפת הבאת הגשם ביתו אז הווה הווה להיות טוב תן מחומך ותן מאורך תן לשדות רק גשם ברכה תן לי ביתך ביד רחבה אנחנו צריכים ללכת לפרסומות. כן, אבל לפני כן. עוד מעט, תראו איך אנחנו עושות סקי בטורקיה. איך אנחנו שרות את שגיאה... וואו, מה אחרי שאת מצטיינת בסקי, מיכל? שרות את שלגיה כאמור, שזה שיר שאיזרה שנות עשה לנו עיבוד נפלא בשבילו ואנחנו עושים קליפ. ולא רק אנחנו נשיר, זה גם תחרות השירה בגשם, פה אצלנו. וגם אתם צריכים לזהות מה זה הדבר הגדול הזה כזכור. אז לכו לפרסומות ושובו אלינו מיד. אל תשכחו לחזור. ביי.
בבל, ולדיזר, זה שמות, משהו. אבל אנחנו רצינו לנסוע דווקא למקום שכף רגל של ישראלי עוד לא דרכה בו. חיפשנו, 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 ובסוף מצאנו. טורקיה, אתר סקי בטורקיה שנקרא קיסרי. תודו שאף אחד עוד לא עשה שם סקי, אף ישראלי בכל אופן לא עשה שם סקי. אולי יתחילו? ולא הבאנו ברזים. לא, לא ברזים, לא ברזים. לא הבאנו ברזים, בבקשה. Where exactly are we? Yes, we are in Kayseri. Yes. Kayseri is now named. The old name is was Caesarea. You know, Caesarea? In your country. Caesarea. You must clean under the ski, okay? If I knew that I had to clean here, I wouldn't have come to the ski. Reş kullanıyor gibi sizi. Otursun. Kapıya bak. You are looking. So, kadima, kadima. Panik var. Bir engel var. Duramıyorsan düşmeye gir. How we will fall. Let's go surfing now. Everybody's learning how. Come on a safari with me. מה אמרת על המרק? זהו, לא כל כך נעים, אבל המרק הוא תימני כמו שאני סקנדינבית. ואת רוצה להגיד שאת לא סקנדינבית? לא, אף פעם לא טעמתי מרק כזה, אבל אני חושבת שהעתיד של אופירה הוא הרבה יותר מוצלח בתור זמרת. באמת לא שאלתי דעתך על השירה של אופירה. היא שרה נפלאה והיא נהדרת והיא תימניה ואני... והמרק האמת שהוא טעים, אני לא תימנית. המרק טעים, אבל לא תימני, אני תימניה במקור ואני יודעת מה זה מרק תימני. גם לא במקור, זאת אומרת, גם היום אתם... מה זה במקור? ימין. מרק תימני לוקח כמה שעות להכין, לא... זה התבשל כמו מזמן, זה לא מעכשיו. אז מה, זה לא תימני. אוקיי, זה לא תימני, לא אתווכח על זה. תגידי, את עושה סקי? אני לא עושה סקי, אני רואה, אני עושה סקייטים. ולמה את לא עושה סקי? אני לא אוהבת שלג, אני אוהבת חום. אני שמעתי את דליה מזור אומרת באיזה מקום שאומנם זה, יש לזה איזה בעיה סנובית ללכת לעשות סקי, אבל זה מנקה לה את הראש, וכשהיא שם על ההר, היא לא זוכרת שום דבר אחר חוץ מאשר סקי. אני מתנקה מדברים אחרים, אני לא חייבת להתנקות בשלג. אני לא אשאל אותך מאיזה זמן מתנקה. רולי? רולי? רציתי לשאול אתכם אם אתם נוהגים לעשות סקי. ואיך זה נראה לכם? מצלת את האיז הכי לא מתאים. יש מישהו שם כן מתאים? אני לא עושה סקי. ויש אצלכם מישהו בחבורת הוועידה הזאת שכן עושה סקי? כל הזמן. מי זה כל הזמן? עדי. מי זה אני? לא, מה זה? אני לא אמרתי עדי. עדי. זהו. עדי. כל הזמן אתה עושה סקי? בבקשה. כל הזמן אתה עושה סקי? כל הזמן. נעים? מאוד נעים. טוב, אז יש לנו שתי גישות, רולי ועדי. בסדר גמור. עד עכשיו מה המצב לפי דעתכם? של התוכנית? כן. אני הייתי מוסיפה שיר. עוד שיר? Stormy Weather של דיינה וושינגטון. וואלה, היה מתאים. נדמה לי שדיינה וושינגטון פה בחצר, חכה, אני אבדוק. ואם היא רק לבושה כמו שצריך, אני אביא אותה לשיר את זה. תודה רבה. בסדר, רולי? רציתי להוסיף משהו פה, מירב. כן, בבקשה, עדי. אני אף פעם לא פגשתי סקנדינבית עם שערות שחורות. אז זה מה שהיא אמרה, שהיא לא סקנדינבית. לא עקבת כל כך טוב, עדי. היא לא סקנדינבית. טוב. זה באשר לטורקיה, תדעו לכם אפשר לעשות סקי בטורקיה, אנחנו עשינו עובדה וזה הכל, לא בעצם לא זה הכל, רמיכל רצית להגיד משהו על טורקיה, נכון? שזה נראה לכם נורא כיף לעשות סקי והכל, אבל אתם לא יודעים כמה קר היה שם, פשוט קור כלבים, קור קר ורטוב.
אז אנחנו חשבנו לעצמנו, למה שרק אנחנו נסבול? למה שרק אנחנו נשיר ונרטב? לכן ארגנו את תחרות השירה בגשם. בהחלט. ומי מתאים יותר לשיר בתחרות השירה בגשם, אם לא מישהו כבר עבר שירה רטובה, מין גיבושון שכזה, אנשים שהשתתפו בתחרות השירה באמבטיה, הבאנו את שלושת המקומות הראשונים, ואתם כמובן תצביעו ותשפטו מי מהם הוא השיר הטוב ביותר בגשם. מתחרה מספר אחת. בבקשה. שיר במקלחת, מוחץ את הפנים, שוטף את העיניים. לוקח את הסבון, שפשף את הידיים, נותן את דמיוני, נחוץ עם הבאים, ואין מה לעשות, נגמר נכנס. נגמר הזמן פשוט. מה המצב? כמה בעדך? 76% בעדך, ישראל. כבשת, תלבד. שיר מספר אחת. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות. ולביצוע השיר אני מזמינה את ישראל בצון, בבקשה. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים בין כל השלוליות, והגשם יורד במקלחת, והמגפיים נותן כבר לתבות. איזה מזל, הגיע מיכאלי, תעשי טובה, שפשוטי לי את הגב. מה לעשות, אני כבר לא יודע, זה כל כך נורא, אבל זה כבר נגמר. לה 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 לה, גשם בסופה, לה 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 לה. שף לי את הגב, שימי לב, אולי זה רבקה. אל תשכחו לצלצל ולהצביע. מתחרה מספר 2, בבקשה. ובראש השנה, בראש השנה, פרחה שושנה, עצמין בגינה. בראש השנה, צירה לבנה, הגנלה בחוף פתאום. עצמון בטלמסר, ערב טוב אחד. כבר דיברנו לפני כמה דקות, לא? כן, אני חושב ששברנו את השיא העולמי. עד היום היה לנו 100% בעד. לא נכון. ברצינות? מי שיש לך 100% בעדך? כן. 100% אנשים בעדך. תגמרי להתקלח. אוקיי. וואי, 100%. שיר מספר 2, אני ארקוד על מדרגות הרבנות. אז ארקוד על מדרגות הרבנות. לביצוע השיר הרשו לי להזמין את מישה פיטובי. אתה מביא לי ברצינות, אתה אומר את הסבלנות, אתה תמיד אומר לי שהכל יהיה בסדר. בינתיים יש לנו דירה קטנה של חדר לאחרי הצהריים, פעמיים בשבוע, אחד הנוח ונעים, ממש סילוק עבורה. אבל אני רוצה שיום אחד הכל רוצה, תבוא ותספר לי שסוף סוף קיבלת גט. אז ארקוד על מדרגות הרבנות, אז הכל על מדרגות הבנו. תודה רבה, תודה רבה, צלצלו ובחרו. הוא מתחרה מספר 3, בבקשה. אלף שיר לצפון, מגולן החרמון, הכנרת ועד הרמה. נזמר להשיר יעפיל להמון. כמה? 64% וכזאת שירה מצוינת וכזה שיר ארץ ישראלי שורשי עמוק מצוין, וזה אין צדק, אין צדק. אני אומרת אין. אריה מסכים איתי. שיר מספר 3, I'm singing in the rain, just singing in the rain. ולביצוע השיר אני מזמינה את ניסים גבאי, בבקשה. I'm singing in the rain, just singing in the rain. כל עוד אני ראש ממשלה, לא יוצר מס על הבורסה. מס! מס! איזה מס? גשם, גשם, בוא. כל הכבוד! תודה רבה, ישראל, תודה רבה. ניסים. אוי, ניסים. ובכן, אני מקווה שצלצלתם והצבעתם. אין ספק, התחרות קשה. קשה מאוד. כולם היו נפלאים. איך נחליט? קודם נשאל את דנה אולי מה דעתה. דנה, מה את אומרת? אני מאמרת על האחרון. על ניסים? הוא הכי... מה, את מאמרת שהוא יזכה? אני אהבתי, היה קטע בעניין שלו. היה לו רעיון מיוחד. ומה הצופים? תבחרו, את חושבת? גם כן, אני חושבת שיבחרו בו. בניסים. זה הזמן לבדוק. מה בחרו הצופים? ערב טוב, תלמסר. תלמסר, מרכז הצבעת הצופים שלנו. ערב טוב לכם. דרור.
כן. מה שלומכם, בנות? טוב, תודה. מה שלומך? אנחנו הבנות עכשיו, אנחנו מנחות את תחרות השירה בגשם, אני מבקשת בכבוד הראוי. אל תחזיק אותנו במתח, דרור. אוקיי. מה הצביעו הצופים? בעד מישה 33% מהצופים. בעד ניסים 76%. ובעד ישראל 77%. וואה, זה היה צמוד. זאת אומרת שהמקום השני והמקום הראשון בסך הכל יש הפרש של 1% בלבד. נכון. זה נתון מדהים. זה ממש על קוצו של יודע, ניסים, ראית מה זה? ממש לא יאומן. אבל הזוכה במקום הראשון, בלי שום ספק, הוא ישראל. ישראל! לא שם לב שזכית? לא. מה אתה מדבר? ועכשיו שאתה יודע, אתה מתרגש? אורה, מאוד מאוד מאוד. מאוד? הכנו הפרס. הכן הפרס. הכן הפרס. הנה הפרס. תודה רבה לך, מיכאל, הנה הפרס. אתה מתרגש? מאוד. אז אתה זכית בתחרות הגשם שלנו. בבקשה. תודה רבה לפרס. זה בגלל שישבתי על מירב. נכון. אתה זוכה בכן, 10 או כמה שאתה רוצה דיסקים בדיסק סנטר באיזה סכום של 600 שקל, ואנחנו מקווים שתהיטיב לבחור. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולכם. דנה, לדעתי, מה את אומרת עכשיו אחרי הבחירה? כמעט צדקתי. כמעט. כמעט זה יפה. ובכל זאת את יכולה לנתח למה ישראל זכה? נגיד לך את כל האמת? רק את האמת תמיד. אני לא זוכרת. רק איתה. הבנתי. טוב, אז אנחנו רוצות לספר לך איפה מיכל לך. טוב, אנחנו רוצות בכל מקרה רצינו להגיד לך על עוד מישהו אחד שכמעט הגיע לתחרות, אבל ברגע האחרון לא ברור מה קרה. ומדובר בג'ין קלי. Singing in the Rain. אנא הביטי, וראי. Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. דיברנו על מאכלים של חורף, ובטח הדבר הראשון שעלה לכם בראש כשאמרנו מאכלים של חורף זה היה חמין, והתפלאתם שפתחנו במרק, אז הגיע זמן החמין, ומי איתנו ברוך בראון, שלום לך, מה שלומך? שלום, מצוין. והוא מומחה לחמין, והנה כבר יש לנו כאן סיר של חמין, שאתם יודעים שהרי חמין לא מכינים ברגע, אז הוא הביא סיר חמין שכבר מוכן, על פי מתכון הונגרי, נכון? נכון. שאני יכולה באופן אישי להעיד שהוא משובח ביותר, ואנחנו נתרכז באיך מכינים קישקה. במתכון פון יופיע החמין כולו, ואנחנו רוצים לראות איך מכינים קישקה אמיתי, הום מייד, טוב ובריא. קישקה אמיתי? בריא במיוחד. כן, מלא דל קולסטרול. דל קולסטרול. ודל שומן. מה אתה אומר? החמין בכלל הוא מלא שומן. כן, זה דבר משגע. משגע לדעתך השומן? כן, ככל שיותר שמן יותר טוב. לא רואים את זה עליי? אתה נראה מצוין, אוכל הרבה חמין. כן. אז בוא נראה איך עושים את הקישקה. את הקישקה מאוד חשוב לעשות לפי מתכון טוב. לפי מתכון טוב? כל כן, מה המתכון הטוב? יש אנשים שיודעים להכין ויש אנשים שלא יודעים. הדבר הראשון הכי חשוב זה לבחור מעיים נכונות. מעיים בקר הרבה, עם הרבה שומן, ואחר כך לוקחים אותם ומנקים אותם. הופכים אותם, מנקים מבפנים, מורידים את השומן, ואז מתחילים להכין את ה... איפה למדת להכין את זה? מחבר טוב שלי. מחבר טוב שלך, כי אתה הרי קצב בין לשושלת של הרבה מאוד קצבים לאורך שנים. נכון, אבל אני מתעסק, אמת, אני מתעסק עם בשר ולא עם קמחים. אהה. אבל זה חבר שלי שיש לו מסעדת 117 בתל אביב, הוא לימד אותי לעשות את החמין. את הקישקה. ומאיזה בשר מכינים את זה? לא מכינים את זה עם בשר. שמים שומן אווז, המעיים, קמח, מרק עוף, בצל. בוא נתחיל לעשות, נראה. לקחנו את הקמח,
כן. ומוסיפים לו מעט פלפל. מעט מאוד. לפי הטעם, מוסיפים לו טיפ מעט מרק עוף, מערבבים, נעשה את זה בידיים, זה יותר כיף. אתה נהנה מזה, כן? נראה. אתה עושה את זה עם הרבה רגש ואהבה ו... שמים את הבצל ומערבבים הכול. זה חשוב ליהנות מלאכיל את זה, נכון? אחרת זה לא יוצא אותו דבר. אוכל שלא עושים עם קצת נשמה, הוא לא יוצא טעים. אז זה חשוב, אחד המרכיבים החשובים שצריך... מאוד. הכנסת את זה למתכונפון, נשמה? לא, את הנשמה אי אפשר להכניס לתוך טלפון. אז תזכרו את זה בעצם, נשמה. לוקחים את המעיים. כן. שזה הדבר היפה הזה, החלקלק והנחמד. אפשר להתווכח על כמה שזה יפה, מעיים של מה? של בקר. הסברתי את זה מקודם. סליחה. של מה עוד אפשר? ומתחלקות, זה טוב. ככה זה נפתח? ככה לא. ולוקחים וממלאים. אני עושה את זה בדרך כלל ההפך, אבל מכיוון שהמצב נהפוך את זה. עושים פה, זה יהיה יותר רע. אלה מעיים מומלצות לקישקה או שאפשר... כן, זה מעיים בקר נקיים. יש מעיים אחרות שבאות מעובדות. כן. המעיים המעובדות לא טובות, משום שהן דקות מדי. זה נדבק פשוט ליד. זה ממש עבודה... כן, זה עבודה קשה, כן. אפשר לקנות מוכן כזה? כן, אפשר. אבל זה לא אותו דבר, אה? זה לא אותו דבר, ככה אנחנו ממלאים, ולאט לאט. תגיד לי, למה אתה חושב שאוכלים צ'ון דווקא בחורף? למה אוכלים צ'ון דווקא בחורף? משום שזה אוכל שהוא כבד, הוא משמין, הוא מחמם. אבל לכל עדה יש את הצ'ון שלו. הבנתי. תגיד, אני יודעת, אני מכירה כמה סוגים. כמה זמן, או הנה, זה בדיוק מצליח. כן. כמה זמן לוקח? פשוט זה היה רטוב מדי וזה התחלק. הבנתי. אני פשוט בדרך כלל, עד היום, לא מיליתי קישקה לבד. זו האמת. אז מי עושה את זה? אני לכבוד החבר שלי זה, היה עושה לי את זה, והשבוע שצלצלתם שאתם רוצים שאני אבוא לתוכנית, אז ביקשתי ממנו שילמד אותי, אז הוא ילמד אותי. ויש לך כאלה כבר מוכנים בתוך הסיר? כן, בטח. אז אולי נראה איך זה נראה בסוף. נראה את זה במצבו הסופי. אני כבר, שנייה. נראה לכם אחד. וזה? השחורים האלה, כן. הנה, אלה הקישקה כשהם מוכנים. האמת שזה מוכן, זה נראה הרבה יותר טוב. זה נראה הרבה יותר טוב, נכון? אחרי שזה ממולא, אנחנו לוקחים וזורקים את זה לתוך סיר מים רותחים. כן. ומבשלים את זה במשך כשעתיים, שעה וחצי. ואז... ואז מכניסים לסיר. ואז מכניסים לסיר. יפה. אני בטוחה שהרבה מכם היו רוצים כאן להישאר ולהיכנס. זה חצי ממולא, זה לא ממולא לגמרי. אנחנו תמשיך אחרי שאנחנו נעזוב אותך כאן במזח. אני באופן אישי מעדיפה את הקוגלי בצ'ונט המוכרי. אבל בסדר, אנחנו נאכל את זה בסוף התוכנית. ברור. מה את אומרת, מירב, על הקישקה הזה? אני, את יודעת מה דעתי? דעתי שזה יפה גם ככה, כמובן, אבל דנה פה נראה לי דעתה שונה ותכלית. אני... רפילה אחת לתאר בסוג שאת זה איכס על קישקה. לא אומרים איכס על אוכל, לא לימדו אותך את זה. בסדר, אומרים, אבל מוגזר. גם אוכלים את כל בעל חיים, אוכלים את הבשר, אוכלים את איברי המין, אוכלים את הלשון, גם את הקישקה לאכול. מה זה כמו שאני? גם את הציפורניים שלנו. יהיה איזה מתכון צרפתי שאוכלים ציפורניים של פרה. ברוך אמר שהוא לא שמע שאוכלים את איברי המין. אוכלים? מה? איפה? מי? ביצי שור אוכלים. ביצי שור זה לא איבר המין. אפשר להתווכח על העניין הזה, זה קשור. אצלי שלך בקינג ג'ורג' במקרה? באמת? אתה מכרת לי אוף לא טרי פעם. כן? או-או, הוא כועס, יכול להיות? לא, אני לא כועס. אני נזכרתי. היה לי מוכר. לעומת זאת, אם תחילה ותבקשי בשר, אז הוא גם ייתן לך מתכון לחסות אותו. את מבשלת? אני מבשלת חביתות. בכל אופן, תודה רבה. אני מאוד התפעלתי מהצורה שהצלחת לדחוף קדימה את הקמח הזה, אני לא בטוחה שאתה לי סבלנות לזה. אבל אתה באמת לא בדרך כלל עושה את זה כאמור, אז ההתפעלות שלי היא לא בטוח שהיא כזאת... מה? את אוכלת חמים? חמים כן, אבל בלי... בלי קישקה. ודרך אגב, בצי שור את אוכלת? גם לא. ובבית, רולי ועדי ואושרת. כן, אני מיכל. היי, מירב, לפי הפרצוף החמוד של דנה, את תקבלי גם את המנה שלה היום, תהיי שמחה. ואני רוצה להגיד, זה רולי, ואני רוצה להגיד שיש לנו סיר של 36 ליטר שאנחנו עושים בו צ'ונט, אבל הוא לא היה מספיק גדול, אז קנינו אחד של 45 ליטר. אז כל שבת אנחנו עושים צ'ונט, והוא יותר טוב מאשר של אדון בראון. אני מוכנה לעשות איתו תחרות. מה נהיה לכם כולם נגד אדון בראון? לא, לא, אין לנו כלום. נפלים עליו, מה קורה? בעד לבדוק, דנה, את רוצה להיות שופט? בכיף.
בכיף. נו, אז קדימה, את רוצה לבוא לפה עד סוף התוכנית עם הסיר צ'ון שלך? ואני צריכה להיות על הטלפון, איך? אז תעזבי את הטלפון ותבואי לפה עם הסיר צ'ון. מה השעה? עכשיו הוא מתלבש. מתבשל, סליחה. טוב, שבוע הבא. גם מתלבש וגם מתבשל. מירב, יש לי בקשה. היות ואנחנו בקיבוץ, יש לנו צ'ולט גרוע. אני מוכן לאכול את הצ'ולט של מר בראון. יש אפשרות לשלוח לי? בקצב הזה אתם תצטרכו, זאת אומרת, פה יצטרכו לעמוד בתור ולבקש מאוד יפה לקבל ביס מהצ'ול של מר בראון. אני יורד על הארבע ומתחנן. החמין הזה כבר התחיל להפיץ ריחות ונראה לי שחבל על הזמן, חבל להתחנן, חבל לרדת על ארבע, אנחנו נחסל אותו ברגע. אם ישאר נשלח לך, עמית. תודה. בסדר? כן. אוקיי. גבירי רבותיי, מיד פרסומות, את רוצה להגיד מה יהיה אחרי הפרסומות, אני אתן לך לקרוא, בבקשה. תראי, יש קליפ שעשינו. תורה, קליפ שעשינו. כן. אז יהיה קליפ, ואחר כך יהיה חוויות מטורקיה והפעם מה שעשינו בלילה. וגם צריך לפצח מה זה הדבר הזה. כל זה אחרי הפרסומות. לכו לפרסומות. אולי תתנו להם עוד רמז קטן לצופים. חזרה. אולי לא כשר, אבל טעים ומגוון. לא בשבוע שעבר, אנחנו התוכנית הזאת הצגנו את הדבר הבלתי מזוהה הזה, ושאלנו מה זה. אז יכול להיות שיש מישהו יצליח לפתור? הלו? הלו. שלום. שלום. עם מי אני מדברת? עם שמש שולה מפתח תקווה. שמש? כן. שמך הפרטי הוא שמש? לא, שמי הפרטי הוא שולה. מן הסתם. אז שולה, מה את חושבת שזה? עצים לאח. עצים לאח? כן. יכול להיות, אבל לא. לא. בקצב הזה הם צריכים הרבה עוד רמז. כנראה שכן. הם בסוף ידעו. תודה רבה, שולה. שלום. תודה רבה. אז בשבוע שעבר ראית את התוכנית שלנו? לא. אוקיי, זכותך. בשבוע שעבר הייתה לנו תוכנית תקשורת, וכעד תקשורתי אנחנו הלכנו לים, נסענו לים ועלינו על יכטה ושמנו פתק בתוך בקבוק ושילחנו את הבקבוק לים. אז לא ראית התוכנית, אז בואי תראי, זה תזכורת קטנה. מישהו מכם צופים יקרים, נמצא את הבקבוק בסופה הודעה, אנא, התקשרו אלינו, ספרו לנו מה כתוב בו, להצילו את עמוד החן, וגם תזכו בפרס כמובן. אז אנחנו שילחנו את הבקבוק בחוף תל אביב, וקיווינו שמישהו ימצא אותו. את חושבת שמישהו מצא אותו? כן. כן? כן, הרבה מטיילים בחוף תל אביב. מישהו מצא את הבקבוק הזה? כן, במיוחד מזג אוויר כזה, שהרבה מטיילים מתרחצים בים. יפה. אין מה להגיד, דנה, איזה שיחוק, משהו. סדק. קבלי בבקשה את מי שמצא את הבקבוק הזה, נחום. בבקשה. נחום, יש לו שם משפחה מסובך. הלאה, נחום. בוא, שלום. זה הבקבוק, איפה הפתק? או, יש פתק. הפתק נמצא? הצלחת להוציא את הפתק בלי לשבור את הבקבוק? או, הצלחתי. היה לי רעיון. זה נראה אמנות. כן. בואו תראו את הפתק. נחום קושינסקי. הוא מצא בדיוק את הפתק שלנו. אז איך הוצאת אותו מבקבוק שהוא היה מגולגל עמוק בפנים? זה חלק מעט. מעט? אם לקחת משהו יותר ארוך, כן. אין לרקליץ. מכסה של עט. מכסה של עט. בפנים, ואפשר ככה לעשות ככה. לתפוס, ולתפוס, ולקפל יותר לעשות. אז מה, מצאת אותו בחופי תל אביב? לא, מצאתי קילומטר בחוף הים, קילומטר לפני גבעת אולגה. מה? אולגה? פה ליד הבית? חזר הביתה. לא, אני גר בנתניה. כן, כן. ועשיתי טיול בשבת, הלכתי, ים היה סוער, ופתאום ראה בחוף בקבוק, בקבוק גדול. וחשבתי, לא יכול להיות שסתם זרקו בקבוק הזה, וראה שיש פקק ויש פתק בפנים. אולי, חשבתי, אולי זרקו, אולי משהו קרה בים, לא ראיתי ששיחה. אתה עדיין מאמין באגדות של פעם שזרקו בקבוקים בעיתות מצוקה? לא ראית את התוכנית שלנו בשביל, לא ידעת. אבל לקחת את הבקבוק. ומה עשיתי? היה קצת גשם קצת, והיה קשה להביא ככה, כי מים... נזלו מים. כן, נזלו מים. אני שמתי ככה בקבוק וגלחתי. ככה הגעתי עד גבעת אולגה, עד חוף הים. כן, ואז... ופתאום ראה זוג צעירים. צעירים? צעירים, כן. והם שאלו, איפה מצאת? סיפרתי איפה מצאתי.
אמרו, אתה יודע שזה היה ביום שישי, בתכנית שישי חי, זרקו בים. הם ידעו. הם ידעו, כן. ורצו אפילו לקנות 50 שקל. 50 שקל. ולא הסכמת? לא הסכמתי, ואחר כך אמרו, אולי אפילו יכולים לתת לך בקבוק כזה, אבל מלא וויסקי. מלא וויסקי. אבל לא רצית וויסקי. לא רציתי וויסקי. רצית לבקבוק? רציתי בקבוק לדעת מה בפנים, בדיוק. ומה בפנים? פתק. ובפתק כתוב, הצילו, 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 אנחנו שלוש בחורות, ראיתם שתיים, הלכודות, הלכת בלוויין, לפני שאתם באים לחלץ אותנו, כדאי לכם להתקשר למערכת שישי חי, ולהגיד, מה היית צריך להגיד? מה כתוב? בקבוק בלי פקק. אז אמרת את זה, התקשרת ואמרת בקבוק בלי פקק? כן, התקשרתי, כן. יפה. בקבוק בלי פקק, בקבוק בלי פקק, בקבוק בלי פקק. כל הכבוד. וקיבלת פרס. כן, קיבלתי פרס. יום כיף ל-50 איש בחמי טבריה הצעירה. כן, נכון. שתוכל לקחת את מי שאתה רוצה, ליום כיף. כן. טוב מאוד, ואתה יודע מה, אתה שם בבית לקישוט? זה מזכרת. כן, זה מזכרת. בטח. נחום, תודה רבה לך. תודה רבה. ממש תודה רבה לך. וואי, איזה בקבוק יפה. זה היה בסך שהוא לא שבר את הבקבוק, חבל על כזה בקבוק. למה שישבור את הבקבוק? לא, אנחנו לא כולנו נוהגים באגרסיביות. לא, כדי להוציא את הפתק, זה המון תושייה ככה לגלגל. הוא איש עם תושייה. אז היינו בטורקיה ועשינו סקי, אבל לא רק עשינו סקי. קודם עברו אלינו כל מיני חוויות מתישות. קודם כל היינו שם אירוע תקשורתי חסר תקדים כנראה, כי באו לפחות 30 עיתונאי צלמות. 30 עיתונות, וכל הזמן צילמו אותנו וצילמו אותנו. 30 זה באמת מעט, היינו אטרקציה בטורקיה. ממש. אבל חוץ מסקי עשינו עוד דברים, צילמנו, ופתאום בערב... צילמנו קליפ. אבל פתאום בערב, אחרי יום צילומים מפרך וקר, פתאום הטורקים ארגנו לנו מסיבה. ככה סתם. Entertainment evening. לכבודנו. ופתאום רק דודי אבקוט. ופתאום הייתה אבא נגילה. אבא נגילה אבא. ודגל ישראל. איש עם עניבה ודגל ישראל. אתם לא מאמינים. תסתכלו לבד. פטריות טריות, פטריות מבושלות, פטריות בשמנת, פטריות ממולאות, מרק פטריות, אומלט פטריות, פטריות אחרי הגשם. האומנם? באמת פטריות באות אחרי הגשם? כן. הפטריות מחכות ממש לגשם, לפחות איזה 30-40 מילימטר גשם, אבל עם טמפרטורות של 14-18 מעלות, 12 מעלות, ואז הן באות בשפע. פרופסור ניסן בנימיני, ערב טוב. אתה בוטניקאי ואתה... מאוניברסיטת תל אביב, ואתה בעצם הסמכות לענייני פטריות בארץ. כל פעם שיש בעיה בבית חולים נניח עם פטריה או משהו כזה, פונים ושואלים אותך. נכון. אז זה נכון שפטריה היא, נניח נקרא לזה ירק של חורף, שצומחת בטמפרטורה מסוימת, בגשם מסוים והכל. אתה אמרת את זה כבר. כן. יפה. כי לא סתם הבאנו פטריות לתוכנית חורף. כי שרנו את זה מיוחד לחורף, אתם רואים. אז מה, איך מגדלים באמת? זה לא מגדלים, אלא פטריות בר. והפטריות האלה בדרך כלל חיות עם, בשיתוף עם שורשי צמחים כמו האורניה עם האורן, ויש הרבה עם אלונים, ויש אחר עם אל האטלנטית וכו'. כן? ואז פשוט אחרי הגשם באים וכותפים ואוכלים? לא, הם באים וכותפים ואוכלים. צריך להכיר כל פטריה ופטריה, שישנן פטריות ממש מסוכנות עד מוות. כמו מה פה? למשל, הפטריות האלה, האמנית, כן, אלה שייכות לקבוצה שיש בהם רעלים של ממש הורסים כבד וכליה, וכעבור 3-4 ימים אפשר למות.
כן? אז לא כל אחד יכול ללכת ולקטוף באופן פרטי. לקטוף כן, אבל לא לאכול, בשום אופן. צריך להכיר כל פטריה ופטריה בנפרד. אבל אנחנו לא מכירים, אתה אולי... אז אסור. אתה כמובן הגדרת 800 סוגי פטריות. 400 מינים מהקבוצה הזו ו400 מקבוצות אחרות, אבל אסורות למאכל, מי שלא מכיר, שום אופן לא לאכול. גם מדריכים כאלה לא יכולים לסייע? גם המדריך הזה עוזר לנו להכיר את הפטריה, אבל צריך להכיר כל אחד. אני אומר שאני הולכת לשדה, כותפת לי דוגמת הפטריה הזאת, שהיא איזו? זו הפטריה הזו, כן, ממש האפורית הנטושה, כן. והפטריה הזאת לא נאכלת, אסורה למאכל. אז מה עושים? כתבתי אותה ואני מבשלת אותה ומסתבר שהיא לא בסדר. אז מה זאת אומרת? אז מתי כדאי? אני לא בסדר, לא? לא, אז מיד... נניח שהיא אכלה אותה, לא ידע שזה ריק. הדבר הטוב ביותר, עד עכשיו הניסיון שלנו הוא להשאיר פטריה אחת או שתיים בצד. כי אם באים אחר כך לבית חולים, שידעו בדיוק מה הוא אכל, כי לפטריות שונות יש רעלים שונים. הפטריה הזאת למשל, הטבורית הזית, יש לה רעלים שהיא משפיעה על מערכת הצבים ומערכת העיכול, כן? זו טבורית הזית, מסוכנת למאכל. אותו דבר הפטריה הזו, סיבית, כל המינים, הסוגים האלה, המינים של הסוג סיבית, גם הם משפיעים על מערכת העיכול ועל מערכת העצבים. אחר כך, ישנן פטריות אחרות שמשפיעות על הכבד והכליה, הורסות, כן, האמניטה. זו גם פטריה מאוד מעניינת, נכון? כן, זו פטריה שייכת, אפשר להביא הנה בבקשה, זו פטריה, כן, שהיא שייכת לקבוצה לגמרי אחרת, נקראת כוכבנית, מפני שיש לה דמוי כוכב כאן, כשהיא פתוחה, וכאשר יורד טיפת גשם, אז תראו, כן. צורה של כוכב. כן. ואז? ואז כשדיפת גשם מעיפה את הנבגים. מעיפה נבגים בצורה כזו. ומה זה עושה? זה אחר כך... והנבגים האלה נובטים, יורדים לקרקע ונובטים לקורים, קורי האם. כלומר, הפטריות הן לא... הן שייכות לעולם הצמחים, אבל אין להם שורש, אין להם גבעול, אין להם עלה. יש להם קורים. והקורים האלה הם מתפשטים, מגיעים לשורשים של צמחים, נותנים חנקן, מקבלים סוכר, חיים בשיתוף. ואז הם יוצאים את הנבגים האלה. אז ניסן, יש פטריות מאכל, ויש פטריות רל, ויש פטריות לרגליים, שזה לא עוד דבר. לא, לגמרי, קבוצה לגמרי אחרת. הפטריות הרגליים אלה פטריות שייכות לקבוצה של פטריות מיקרוסקופיות שהן יכולות לפגוע באור האדם ויכולות לפגוע בציפורניים אם האדם הוא לא שוטף את הרגליים ולא מעברר את הרגליים כמו החיילים שלנו שיוצאים למסעות ארוכים ואחר כך... בכל מקרה, אל תאכלו אותם. אבל יש פטריות הזיה. הפטריות ההזיה אלה פטריות מאוד מאוד מסוכנות. הצעירים שלנו שמגיעים לדרום אמריקה ומגיעים לתאילנד וכדומה, הם עלולים להיפגע בדברים האלה. הפטריות האלה, פטריות ההזיה... מה יש בהן? יש בהן, למשל, יש בהן שני חומרים. אחד שנקרא פסילין ואחד פסילוציבין. אלה חומרים שמחליפים במוח האדם, יש לנו חומר שנקרא סרוטונין. החומר הזה הוא מקבל פקודות מהמוח ומעביר את הפקודות. אם המוח אומר לי להוציא מהכיס ממחק, חטא, הנה היד שלי הוציאה ממחטה, זו הוראה מהמוח. והחומר הפטריות שבש? עכשיו, בדיוק. אז החומר הזה שנמצא, החומר הבריא הוא סרוטונין, והחומר הזה, פסילוצין, מחליף את הסרוטונין, אבל הוא לא יודע להביא פקודות. ואז אם אדם אוכל כמות קטנה מהפטריות ההזיה, אז הוא שמח, והוא עליז, רואה צבעים צבעוניים, אבל הוא עלול לעלות לקומה חמישית ולרחב כמו ציפור, כי אין לו שליטה עצמית. לא, אבל יש עוד דבר. אם הוא אוכל דברים אחרים, לפעמים כמות יותר גדולה, הוא יכול גם להיות מסוכן לאחרים ולרצוח אדם. אז תיזהרו, תשמרו לכם, אל תתפתו. איך הכי טוב לאכול פטריה, לדעתך? הכי טוב זה פשוט פטריה טובה לטגן, לבשל וכו', אבל לא לאכול פטריה חיה. זו הכמהין. זו הכמהין. כשם כמהין בא מכך שהפטריה כמהה לאור. אלה פטריות שגדלות מתחת לפני האדמה. הן משובחות. ניסן, לפני שאתה פטריות המשובחות האלה, מירב נמצאת במטבח. עם פיליס גלאזר, אבל אני מציעה שאתה תרד אליה. אני רוצה לטעום את הפטריה הזאת עם הירוק, אם הכמהין, וגם הפטריה הזו שאמרת שהיא משובחת. נכון. אז אני מציעה שתיקח אותן אליה, כי הכמהין היא גם מומלצת למאכל, נכון? בבקשה, בבקשה. ואז תלמד שם כל מיני מתכונים מעניינים. אנחנו מחכים לך, פרופסור בנימין, בינתיים אנחנו... היי פיליס, מה שלומך? רק לא מזמן היית. נכון. ושוב הבאנו אותך בשביל להגיד מה אפשר לעשות עם פטריות. אני מתה על פטריות. את מתה על פטריות? מתה על פטריות. יש לי ילדה קטנה, אני אוהבת פטריות.
ותמיד חשבתי לעצמי, אני דמיינתי לעצמי שאני איזו ילדה קטנה שמטפסת על פטריה ויושבת על הכובע. אוי, הנה פרופסור בנימיני, תכירי בבקשה, פרופסור בנימיני. נעים מאוד, כן. זאת פיליס, והיא יודעת לבשל פטריות. עכשיו, זה פטריה, את מכירה את הפטריה, איך קוראים לה? זו נטופה עריבה, לקטנוס דליציוזוס, דלישס. דליציוזס. כן, דלישס. נטופה עריבה. אבל לא לאכול, לא פיתוגן ולא מבושל, לא לאכול. למה? זה רעיל, זה לא רעיל. את יכולה למות מזה. תראי, את עושה טעות עכשיו, אל תעשי דבר כזה. סליחה. באמת? לא לאכול. את אוכלת לו את האוסף. לא, זה לא כך, זה לא כך. אלא ישנם הרבה אנשים רגישים מאוד, וכמות קצת יותר גדולה ממה שאת עשית, עלולה לגרום כאבי בטן קשים ובחילות והקרות. לכל הפטריות? לכל הפטריות. לא לאכול פטריות לא מבושלות ומטוגנות. מה את אומרת? הוא חידש לי עכשיו משהו. אבל אני אוכלת המון פטריות לא מבושלות. לא, את לא אוכלת המון. את אוכלת בסלט, זה קצת. זה קצת, זה לא הרבה. זה בסדר בסלט? אבל לא כולם. יש אנשים רגישים שהם ירגישו לא טוב. לכן צריך לתגן או לבשל. בסדר. זה דומה לזה, מה שיש לי? אלה הן הפקועות, אלה הן הפטריות התרבותיות שבלשון העממית קוראים להן שמפיניון. כן. לא, יש לי גם את זה וגם את זה, אתה רואה? יש לך גם את הפטריות ירדן, גם הן פטריות תרבות. כן, בהחלט שאפשר לאכול אותן בבישול או טיגון וכדומה. זה דומה לזה. לא, הן פטריות שגדלות על גזעי עצים, הפטריות הירדן, ולא על האדמה, לא באדמה. ואלה עם ה... ואלה גדלות באדמה בשיתוף עם שורשי צמחים. כתום וירוק. הן מכחילות, כשהן נפצעות הן מכחילות. אני רוצה שרגע תראה, יש פה פטריות ממולאות. כן. ויש פה, מה זה? זה תבשיל סיני עם פטריות. שני סוגים של פטריות. וזה מה? זה משהו גרמני שאוכלים על טוסט. תבשיל פטריות עם בצל. זה על טוסט. ואיזה פטריות? אבל צריכה לאכול את זה חם. איזה פטריות האלה? זה פטריות ירדן ושמפיניון. פה יש שלושה סוגי פטריות. ירדן, שמפיניון ומה עוד? שמפיניון זה שם עממי בצרפת לפטריות מאכל. והפטריה שלנו, שהשמפיניון, זה הפקועה התרבותית. פקועה, שם הרבה יותר יפה לפטריה, פקועה לפי דעתי. פקועה, לא שם התרבותית, שם מדעית. עכשיו, את משתמשת, רגע, איפה הכמהין? זאת הכמהין? זו הכמהין. כמהין, נכון, בכלל צריך להגיד כמהין. היא גדלה מתחת לפני האדמה, בקרבת זה. עכשיו, יש כמהין בצרפת, כמהין בצבע שחור. נכון, לא רק בצרפת, גם באיטליה. כן, שהאולי הטובה ביותר, המחיר שלה לקילו מגיע ל-$1,500 לקילו. הכמהין השחורות. זה יש להשיג בארץ, הכמהין האלה. זה כן, במרץ אפריל, בשוק באר שבע, בשוק מחנה יהודה בירושלים, אפשר להשיג את הכמהין הערב. את מכירה אותם? לא חותכים את זה, לא גרדים את זה. ואפשר לגרד, ואחר כך זה כמו תפוח אדמה. כן, טיגון רגיל. ככה? כן, אפשר כמו תפוח אדמה אחר כך לחתוך את זה. לא, כי את הכמהין השחורות אוכלים טיפין-טיפין. בסדר, כי זה יקר, וגם זה יקר. גם זה טעם חזק. נכון. משתמשים בהן לטיבול יותר. קצת כמו... כמו של ספרים ישנים בארון. לא, כמו זה, לא, כמו זה, זה ששמים נגד אש נגד, כן. ריח של נפתלין, בחיים, במות. הטעם הוא שונה, כן. הטעם הוא שונה מנפתלין, אתה אומר. אני מקווה. אוקיי. יש פה גם פטריות שיטאקה. שיטאקה זו פטריה שיש לנו מין אחת בארץ, אבל היא ביפן. מגדלים אותה ביפן. השם שיטאק, הפטריה היא לנטינוס אדודס, לא משנה. אבל היא טובה מאוד, ומוכרים אותה בתרבות, מגדלים ומוכרים אותה כשהיא יבשה. השיטאק היא מופיעה אצלך במדריך? המין אחר, כן. אוקיי. משהו בן דוד של השיטאק, אתה מתכוון. מין אחר, כן. רבותיי, תודה רבה לכם, באמת. תודה. ותודה רבה לך שהזהרת אותנו, פרופ' בנימיני, מלאכול פטריות טריות. אבל מעט בסלט זה בסדר, נכון? בהחלט, מעט. אבל לרחוץ היטב. אבל רק את הפקועות. רק פקועות. רק פקועה. אבל קצת. קצת. אבל צריכים לרחוץ אותם, אבל לא להוסיף יותר מדי מים, כי זה כזה טובע. אז רק לרחוץ מהר. לרחוץ יותר. באמת? לא טוב לרחוץ מהר. לא, כי הן ממש גדלות באדמה, הן ממש מלוכלכות. ולייבש היטב. רבותיי, תודה רבה לכם, באמת, באמת. אני, תסלחו לי, אני רק צריכה להגיד שלפני שאנחנו הולכים לפרסמות, אני אגיד לכם שאחרי שנחזור לפרסמות, סוף סוף הקליפ שאנחנו מדברים עליו כך הרבה עם הביצוע שלי, עם העיבוד של יזהר אשדות, ביצוע שלנו לשלגיה, ו... אולי מישהו סוף יזהה מה זה הדבר הזה, ונדמה לי שזה. הוא לא יכול לפרסמות, רק תחזרו. מיד. בוא. שב איתנו. אנא ממך, ברוך. היה פה איזה עניין למישהו מפספס, לא נחזור על העניין הזה. מי שראה... היה פה עניין שזה מאינטרנשיונל, הוציאה עליי דיבה שמחרתי לעוף מקולקל.
והיא מחר תקבל מכתב מהעורך דין על הוצאת דיבה. אבל אנחנו רוצים לעשות סולחה וליישר את הדברים. אני לא מעוניין, יותר מדי אנשים מכירים אותי ויש לי שם יותר מדי טוב שאחת כזאת, שעל כל דבר שמופיע בתוכנית, טוב, בוא לא נלפח, אם לא, אז סולחה. אז אתה רוצה לוותר על זה? לא, אני לא מוותר. לא, בסדר, זאת אומרת, אתה רוצה לא לעשות סולחה, אלא מחר להמשיך את זה מחוץ לתוכנית? אני רוצה שהיא תסביר לי, אם מחרתי לא אופן קולקל, למה היא לא באה והחזירה אותו? כי אני לא מתייחסת ל-20 שקלים. את לא מתייחסת ל-20 שקלים. אוקיי, ברוך, תודה רבה לך. וחשבנו לסדר את העניין הזה, אבל אם אתה רוצה לסדר אותו אחר כך, אז אחר כך, ותודה רבה. לא, שהיא תתנצל, אז אני. אוקיי, אני מוכנה להתנצל. אני קניתי אצלך עוף בקינג ג'ורג', יכול להיות שהעוזרת שלי לא השתמשה בו טוב. אני מתנצלת בפומבי, ואני בטוחה שיש לך שם טוב, אחרת לא הייתי מגיעה אליך, ושלחו אותי אליך, וזה יהיה הבנה. אין לך מה לזכור. תביני דבר אחד, אם לא מאחסנים אוף בצורה טובה במקרר, אז הוא עלול להתקלקל אחרי יום. אוקיי! קשה לי עוד. הלו, עוד ניסיון לפתור, מה זה הדבר הזה הגדול הזה פה בפינה? הלו? שלום. שלום. מי כבודה? מאיה. שלום מאיה, מה את אומרת? אני אומרת שזה קרמבו. באמת? למה את אומרת שזה קרמבו? זה נראה לי מספיק גדול בשביל להיות קרמבו. מיכל, תתפסי ותמשיכי. באמת? לא, לא, מלמטה, מלמטה לפי דעתי. באמת? בעדינות. כי זה הרגע בזה. זה הרגע שווה. זה באמת קרמבו. תראו איזה קרמבו. מאיה, חכי איתנו ותסתכלי איך עשו אותו את הקרמבו הזה. טוב, ביי ביי. בבקשה, תראי טוב טוב. קרמבו דנה? מדליק, אני צריכה לטעום אותו. אז קדימה, קדימה, קדימה. רגע, קודם... קודם פרס למאיה. מאיה? כן. בתור פרס את מקבלת. נחשי מה? קרמבוים! 10 ארגזים של קרמבו. לכל החיים! נהדר, תודה. בבקשה, לכל החורף. אוקיי, אנחנו גם עכשיו את הקרמבו? כן, קדימה. אני נורא מזמת. בואי, בואי. קחי. טוב, עד שאתם תפתחו את הקרמבו, אני פה אסביר על סרט חדש שקוראו לו רעיון עם הרפת. כן? אני צריכה סכין, סכין. טוב, אתם תפתחו, אני בינתיים אסביר על הסרט החדש אם לא אכפת לכם, כן? אני אעזור לך. סרט חדש קוראים לו רעיון עם ערפד. עכשיו למה? כי אנחנו בקליפ שעוד מעט נראה לכם, אנחנו מחזיקות תמונה, והתמונה היא של ברד פיט. עכשיו, ברד פיט הוא שחקן, הוא הרבה יותר שווה מ... איך קוראים לו? קיאנו ריבס, או איך קוראים? אני לא זוכר בזה, לדעתי לא נכון. שזה אחד שאני ממש לא זוכרת אותו. נו, ההוא מי... אם את לא זוכרת, סימן שהוא יותר שווה ברד פיט. ברד פיט הוא נפלא. עכשיו, הוא ערפד. זה סרט על ערפדים. ובסצנה שנראה, אז הערפד היותר מבוגר, קוראים לו לסטט, נושך אותו והופך אותו לערפד, כשברד פיט הקטן המתוק והנהדר שלי הוא גם בכלל עדיין בן אדם. וגם טום קרוז נמצא שם, אז תסתכלו, סרט מאוד יפה. Money or you die. Do you still want death? Or have you tasted it enough? Enough? התעקמה לי הכל.
כל כך מנסים להגיע לקרמבו. כבר מרגישים אותו עם הסכין. לפני התוכנית אמרנו איך לפתח את הקרמבו, האם עם סכין או עם מזמל ופטיש. אמרנו, אין בפנים קרמבו. אין בפנים קרמבו. סליחה, שוב את מוציאה דיבה. רק יצאת מעניין אחד. הנה, אני לא רואה את לעניין שלי. תסתכלי טוב, תסתכלי טוב. טוב, אין ברירה, אני אצטרך להפוך את הקרמבו. אבל לפני כן, מה שהבטחנו כל הזמן. אני לא ראית את שהכינו אפילו בטעם פטל, אני יכולה להודיע לך, אבל עכשיו תקשיבי רגע, לפני שנהפוך את הקרמבו בשביל לראות שיש בפנים קרמבו. היינו בטורקיה. זה כבר... לפני שנסענו בטורקיה, הלכנו לאולפן הקלטות, יותר נכון איזר קודם הלך, איזר אשדוד, פנינו אליו. מכירה את השיר של גיה? בטח, שיר נפלא, לא? אז החלטנו לעשות לו ביצוע מחדש, אז איזר אשדוד עשה לנו עיבוד. הלכנו לאולפן הקלטות בקצועי. בהרבה סבלנות. לימד אותנו לשיר. כן. אחר כך הלכנו לטורקיה. צילמנו קליפ. והרי הוא לפניכם. שיר גיה. איזה נוגע ללב, אה? מאוד. עכשיו רגע, אני רוצה לקחת אתכם לראות, אנחנו פתחנו את הקרמבו מלמטה והרמנו אותו. בואו תראו מה קורה פה עם הקרמבו הזה. מה קרה כשהרמנו אותו? עשינו עוד, אבל אני צריכה עזרה בזה. תעזור לי לדחוף. רואים איזה נחלי קרמבו נשפכים ממתחת? אולה, לא. יש גם בסיס חשוב. בטעם תות!
כן, רולי. רולי, אושרת, עדי. מה קורה? איפה אתם? הנה אנחנו. איך הפליט? אנחנו כאן. אנחנו איתכם עם הקישקייס והקרמבו. ואנחנו מחכים לשבוע הבא, לתוכנית הבאה. אנחנו גם מחכים לכם, גם אתם תהיו פה בשבוע הבא כמובן, כן? מחוברים בטלפון. בטוח וברור. מצוין. אז בינתיים ביי. רולי, תחשבי שבוע הבא על הצ'ול שלך. שבוע הבא, יום שישי, 6:30, ערוץ 2 בתיאבון. למה אתם חיים? חיים. חיים.